מלגות. נושא שמעניין את רובכם, גם בתהליך ההרשמה וגם אחר כך כשתהיו סטודנטים. מצוין. אז איזה מלגות למעשה יש לנו להציע? יש שתי דרכים עיקריות שבהן אפשר לאתר ולקבל מלגה. דרך אחת היא דרך חיצונית למוסד, מלגות שלא קשורות אלינו כמוסד אקדמי מוכר, אלא כל מיני קרנות חיצוניות ומוסדות פרטיים או ציבוריים שמעניקים מלגות לציבורים שונים על פי תנאים שהם קובעים. הדרך השנייה היא מלגות פנימיות, כן מלגות שקשורות אלינו ואנחנו מעניקים אותם כמוסד, כנגד התנדבות, פעילות בקהילה, או מלגות שהן מלגות צמיחה שלא קשורות או לא מצריכות התנדבות ספציפית. זאת אומרת שלמעשה יש כאן מגוון מאוד מאוד רחב של אפשרויות, שמשתנה משנה לשנה ובהתאם למקרה הספציפי. לכן, הדרך הכי טובה כדי לעקוב ולראות מה המלגה אליה אתם יכולים להגיש בקשה, זה בעצם דרך משרד הדיקנית שנמצא פה במכללה, לוח המודעות או אתר מלגות, אתר האינטרנט שמרכז הרבה מאוד מהמלגות החיצוניות למוסדות האקדמיים. אז שיהיה לכם בהצלחה.